אנחנו מתייחסים לפעולות טרור שהתבצעו על ידי האצ"ל כלפי אזרחים ערבים לפני קום המדינה. האם זה היה לגיטימי או שזה לא לגיטימי? זה מלחמה, מה רוצים? השאלה לא הייתה אם זאת, השאלה היא הייתה שזה צריך להיות מתואם. כי פעולות טרור יש לזה השלכות. ההשלכות זה כל עם ישראל חוטף את ההשלכות. וזה צריך להיות מתואם עם כל עם ישראל. כי אחרי אדם א' יעשה טרור, ובגלל זה אדם ב' יחטוף. לתאם. על כל פנים, היינו במלחמה עם הערבים, מלחמה נגד ערבים. לפעמים יש הכרח לפגוע באויב. עכשיו יש צה"ל עושה מלאכתו נאמנה. אז לא היה צה"ל, היו המחתרות. הבעיה, כמו שאמרתי קודם, שהיו מריבות בין המחתרות, מריבות קשות מאוד, רעות מאוד. אבל עכשיו ברוך השם יש לנו רק צהל אחד.